אני אסביר לך מה המטרה של הלוואת קבלן. קודם כל, הלוואת קבלן, המטרה שלה היא ליצור ווין ווין עם הלקוח. אם היה רק קבלן אחד שמוכר הלוואת קבלן, ניחא. היום כולם מוכרים הלוואת קבלן. זאת אומרת, זה לא שאתה אומר, אני לא אלך ל-X, אני אלך ל-Y, הוא ייתן לי זה. בודדים הקבלנים שנותנים בלי הלוואת קבלן, ומפסידים המון כסף. מה שהקבלן בא ואומר, אומר לך, תיקח הלוואת קבלן, אני פותר אותך ממדד. זאת אומרת, מבחינתי שילמת לי 40% מהדירה, הבאת 20% בחוזה, עוד 30% הלוואת קבלן, 50%, אין לך מדד. יש קבלנים חזקים יותר, חזקים פחות, יש קבלנים שהולכים ליוויים חוץ-בנקאיים, מגיעים לפריים פלוס 2, פריים פלוס 3, פריים פלוס 4, אנחנו מדברים על 8-9% ריבית, הלוואת קבלן 4.5%, הוא מסעיף העלות ריבית, שופך לרווח 4%. ויש פרויקטים בשנים האחרונות שבלי הלוואות קבלן היזם היה מפסיד כסף. למה? כי התייקרו הפועלים, התייקר הבנייה, התייקר הברזל, כל הסיפור עם המלחמה, כל העניין. עכשיו, הלוואת קבלן אפשר למנף אותה לטובת הלקוח. הלוואת קבלן יכול לגרום ללקוח לסגור עסקה היום.